עבר עכשיו. הנה עוד אחד. דני, את תסתכלי על הדרך בבקשה. לא, זה שם. אני לא רואה. רפי. אני לא רואה, ותעמדי שנוכל לראות. מתכוונת לציפור הזו, הטוקון ים, שקוראים לו פאפין. רגע, תמנע לכדה אותי כאן בפינה. אבל זה הכל שכפים. שכפים מגעילים. נכון. הוא מברווז. הוא זה, הוא ראית, הוא מגרש את ה... כן. הוא נחמד.